אם אוסם היו באים ואומרים לנו לשחרר את הצ'יטה, אז התשובה הייתה, הצ'יטה נשארת. היא פשוט נשארת. אז למה בעצם יצאנו לתהליך הזה? פלייטיקה חברה מצליחה, הכל טוב, מי צריך את כל השטויות האלה? אז באמת פלייטיקה בשנים האחרונות עברה אבולוציה מאוד מאוד משמעותית. מחברה באמת מאוד קטנה, הפכנו בעצם לחברה ענקית של 3,500 איש. היה צורך אמיתי של יצירה, של משהו שכולם יכולים להתאחד סביבו. שפה, סיפור, ערכים. יש איזושהי אבולוציה שחייבת לקרות גם בחיים של המותג, אחרת יש חוסר הלימה בין איך שהמותג מדבר לבין מה שהוא עושה בפועל. הדבר הראשון שרצינו לעשות זה באמת לדייק את האסטרטגיה שלנו מעולמות של גיימינג לעולמות של אנטרטיימנט. האתגר הכי גדול שאני מתמודד איתו כאיש קריאייטיב זה איך להביא לידי ביטוי כל המילים האלה בצורה ויזואלית, בהבלחה אחת, בשנייה אחת. חיפשנו שותפים שגם ידעו לרוץ איתנו מהר כמו הצ'יטה, להיות מספיק יצירתיים, להכיל אותנו ברמה הרגשית, וככה הגענו לאוסום. איזה בריף. כמה שהוא קשה, ככה הוא כיף. האתגר בעצם למתג חברת משחקים, בשונה מחברת ביטוח, זה כל כך עשיר ורווי בצבעוניות ובאייקונים ובדמויות. איפה תכניס את עצמך כמותג? אתה לא יודע איפה להתחיל. אנחנו לא יכולים ליצור מותג שנראה כמו אחד המשחקים. כל הרעיון הוא היה בעצם לתת למותג הזה בעצם את התחושה שיש פה איזושהי מטריה גדולה יותר, שיודעת להכיל בתוכה עולמות שלמים. It needed to feel like a brand, like something bigger. זה לא פשוט לעשות פרויקט מיתוג בסדר גודל כזה. מעורבים פה הרבה מאוד אנשים משני הצדדים. זה פרויקט עם סקופ מאוד רחב שצריך כל הזמן להמשיך לרוץ, ממש כמו צ'יטה. הלקוח סומך עליך, אבל זה כמובן בא עם רשימת ציפיות. אתה רוצה שזה יהיה יפה, ושזה יהיה ישים, ושזה יענה על צרכים של קורפורט, ושזה יענה על צרכים של חברת משחקים, ושזה ייראה מצד אחד רשמי, אבל מצד אחד גם משחקי, ושזה יהיה מהר, ועכשיו. הסתכלנו בעצם על כל הדברים שיש לפלייטיקה היום. ואמרנו, אוקיי, מה נשאר, מה הולך? We needed to deal with the cheetah situation. צ'יטה המקורית, עליה שלום, הייתה צריכה לעבור טיפול קטן. פתאום כשנוגעים במשהו, פתאום לכולם מאוד מאוד אכפת, פתאום זה משהו שנורא נוגע לכולם, פתאום מישהו צייר את הלוגו הראשון, מישהו חלם עליו בלילה. הצ'יטה הזאת נשארת. רק צריך, מבחינתנו, למצוא איזשהו סיפור חדש לספר עליה. מה שאנחנו צריכים בשביל המותג הזה של פלייטיקה, שמשתמשת בצ'יטה כדימוי, שהיא צריכה לזוז, צריכה להיות דינמית. הוצאנו את הצ'יטה מתוך העיגול ושמנו אותו בתוך אליפסה, זה כבר שם אותו במקום אחר. האליפסה במקום עיגול, העובדה שהיא יוצאת מתוך החברבורות של הצ'יטה, כבר הייתה נרטיב שמתוכו אפשר לספר את כל הסיפור הוויזואלי שלנו. ידענו שאנחנו מתעסקים עם ברנד שהוא שחור לבן אדום, אבל הוא לא, הוא גם נורא צבעוני. איך פותרים דבר כזה? ארגון כמו פלייטיקה מאוד, חיבור של הצבעים האלה מאוד מושרש, זה כמו לבקש מאיזיג'ט לוותר על הכתום. צבע אדום במיתוג הוא צבע מאוד מאוד עוצמתי. הייתה השאלה אם אנחנו צריכים בעצם לפתוח את האדום הזה ולהוסיף עוד צבעים לפלטה, כי שינויים באופן כללי זה דבר קשה. בסוף יצרנו בעצם פלטה עם אדום חדש, שחור שהוא טיפה שונה, וצבעי משנה שיודעים לעבוד על אדום, בהבנה שהמותג הזה כנראה יחיה רובו באדום. איך בשינוי גוון קטן אתה יכול לשדר משהו הרבה יותר מזמין, משהו הרבה יותר פתוח. טיפוגרפיה במותג הזה הוא כלי מאוד מאוד חשוב, בגלל שיש לנו בעצם איזשהו ציר שאנחנו משחקים איתו על הצד הקורפרייט או על הצד המשחקי, הבנו שאנחנו צריכים לייצר איזשהו פאן מיטר, שהוא יוכל לשבת על מצגת, שהוא יוכל לשבת עכשיו על חוזה רכישה של חברה, אבל גם מצד שני שהוא יוכל להגיד כל מיני מסרים כלילים יותר, כמו fuck off או game over. The illustrative language was a tough one to crack. This is a gaming company with loads of different games, each of them with their own graphic assets already. והדרך שפתרנו את זה, זה בזה שבעצם הבנו נורא מהר שאנחנו לא מתחרים במשחקים שלנו. והדרך היחידה לעשות את זה, זה בעצם לצטט. אז המצאנו שיטה. We took some recognizable assets that exist within the world of Playtika games. ואומר שאם יש לנו תיבת אוצר, אז היא תיבת אוצר של המשחק שלנו. אם יש לנו גולגולת, היא מסתמכת על עיצוב של גולגולת שקיימת במשחק שלנו. Created
created very simplified, iconic versions of these assets. Then on top of that, we added a layer of fun with doodle shapes. דרך כל האלמנטים האלה אנחנו מייצגים את כל העשייה שלנו. זה היה חשוב לנו לראות שאנחנו מצליחים להביא לידי ביטוי בעצם גם את המוצרים השונים שיש בתוך החברה, ופתאום הרגשנו שזה קורה. An important part of this rebranding was also about connecting with each of the employees throughout the world, wherever they are. So we created a whole range of swag, t-shirts, sweatshirt, laptop stickers, employee newsletters, WhatsApp stickers, things that would really connect each and every employee with the Playtika brand. It's really fun to work on a brand that's willing to take risks. המיתוג החדש יצא מהמם. הוא נותן לנו המון גאווה. פלייטיקה יוצאים עם הרבה יותר אופי, הרבה יותר אג'יות. נוטף מאופי. אנשים רואים את זה ואומרים, וואו, זה מדהים, אני אוהב את זה, אני מתחבר לזה. ולא המצאנו משהו חדש, אלא בעצם באנו וסיפרנו את הסיפור של פלייטיקה, פשוט בצורה ארוזה, כמו שלא ארזו אותה עד היום. עכשיו האתגר הגדול הוא להתחיל בעצם לייצר אימפלמנטציה של השפה הזאת ושל הסיפור הזה ב-19 סייטים בעולם. זה מטורף. מיתוג מחדש זה דרך האמיצים, כי הם צריכים לקחת החלטה שמחר אחרים יראו אותה כמובנת מאליה. לבוא עם רעיונות חדשים ולאפשר להם לקרות, זה מה שמלהיב אותנו בכל התהליך הזה. פלייטיקה יוצאים מהריליישנשיפ עם אוסום הרבה יותר מגניבים. הם היו מגניבים לפני, אבל הם היו צריכים קצת אוסומנס בשביל שהדבר הזה יתרומם טיפה. פלייטיקה יוצאים מאוסום עם ארגז כלים אדיר. זה ממש סוג של תנ"ך, ומפה זה מקבל חיים משל עצמו, וזה סופר מרגש. לגמרי מרגישה שאני שם בכל פיקסל ופיקסל. חד משמעית אני עושה קעקוע של צ'יטה.